אז הנה משהו מעניין לגביך שלמדתי, זה שאחד, אתה מאוד אוהב מוזיקה אלקטרונית, ושתיים, זה שהיית די-ג'יי בעברך. כן. הסבר. אז זה נכון. אז מוזיקה אלקטרונית, זה באמת דבר של השנים האחרונות, כשהייתי קטן, שמעו בבית מוזיקה קלאסית. כן, זה פחות אלקטרונית, אני מניח. והכריחו אותי ללכת לקונצרטים לנוער. וואה, קשוח. שאגב, לא קשוח, כי כשאתה גדל, אתה לומד לך להעריך את זה. אתה אומר, הנה, נתנו לי כלי שלא הייתי מגיע אליו בשום דרך אחרת, והיום הוא אצלי בארסנל. ואני יודע להזין וליהנות מהמוזיקה הזאת. ברבות השנים התחברתי גם למוזיקה אלקטרונית, שיש לה מופעים שונים וצורות שונות, וכל אחד מלווה אותך בתקופה אחרת, במצב רוח אחר. כיף גדול, ולגבי הדי-ג'יי, כן, זה נכון, זה היה תחביב שלי אי שם בשנות ה-30. כאילו, רגע, מה קרה? פתאום החלטת שאתה רוצה לדג'ות? או איך, כאילו, מאיפה זה הגיע? ניסיתי בבית לעצמי, ראיתי שזה לא כזה מסובך. כן. אחר כך ניסיתי לכמה חברים, אמרו לי, כנראה הם היו נדיבים מאוד, אמרו לי, וואו, אתה ממש טוב. ואחר כך זה קצת גדל, יותר חברים וקצת חברים של חברים, אף פעם לא קרה משהו מסחרי. ואז בגיל יום הולדת 40 קיבלתי מתנה קורס די-ג'יי, ועשיתי אותו. זה היה מאוד מצחיק, כי נכנס המרצה לכיתה ושאלת את התלמידים שרובם היו או לפני צבא או ממש אחרי צבא, חלק אפילו באו במדים לשיעור, ואתה התחיל להסביר על ההיסטוריה של הדי-ג'יי, אמר, פעם היו תקליטים, ואז שואל, מי ראה תקליטים? עכשיו, אני הייתי בן 40. הצבעתי, הייתי בערך היחיד. אבל זה לא תפס, כי כדי להיות די-ג'יי טוב, אתה צריך להישאר מעודכן, ולא היה לי זמן כבר להישאר מעודכן, אז זה איכשהו. זה תפס אותי כי זה משהו אנחנו כנראה חולקים. אני גם די-ג'יי לא ממומש, ועוד מהתיכון הייתי מתקלט למסיבות של הבית ספר וזה. ומאז אני בעיקר מחלטר במסיבות של חברים, אבל אף פעם לא לקחתי את זה באמת. אבל זה יושב, אצלי זה עוד יושב כאן כמשהו שעוד... תזמין אותי פעם. כן. טוב, אז אנחנו מיד ניכנס פנימה. רגע, יש עוד דבר מעניין אבל שלמדתי עליך. התאריך לידה שלך מאוד מיוחד. כן, התאריך הלידה המדובר הוא 6/6/66. שזה חתיכת תאריך. שזה חתיכת תאריך. תמיד אומרים לי, מה, זה מספר של השטן, 666. כן, נכון, 666, לא? אבל יש מאחורי זה סיפור, והסיפור הוא שאני נולדתי בניתוח קיסרי. אמא שלי הייתה בת 42, זה היה קיסרי בשנת 66, בחרה את התאריך. לפי הזמנה. ממש. והגיעה לחדר הניתוח, תל אביב של שנת 66, אין יותר מדי חדרי ניתוח, ותוך כדי ההכנות באים ואומרים לה, תקשיב, אנחנו צריכים, יש לנו, זה אלקטיבי, ויש לנו אמרג'נסי של תאונת דרכים. גם לא יותר מדי תאונות דרכים, אבל זאת הייתה. כן. ואנחנו צריכים את החדר ניתוח. אז בפועל נולדתי בשביעי לשישי, כי נולדתי באחד בלילה, זה מה שכתוב, תעודת זהות, אני חוגג בשישי לשישי. גדול. טוב, אז תכף נעמיק ונבין קצת יותר את הסיפור שלך. אחלה. מיד אחרי זה. בעולם שבו החזות החיצונית הפכה להיות העניין עצמו, בעידן שאנו מוקפים בו בפייק, בזיוף ובתרבות ששואפת להצלחה אינסטנט, כמעט ואין שיחה אמיתית על הדרך. על הקשיים, ההתמודדויות, האתגרים והכישלונות שהם חלק בלתי נפרד מהחיים עצמם וממה שאנחנו קוראים לו, הצלחה. בפודקאסט בודדים בצמרת, ערן שטרן מראיין נשים וגברים מובילים בתחומם, החושפים באופן אמיץ וללא מסכות את הדרך שלהם לצמרת. אנחנו מדברים על הכל בלי פילטרים, על האתגרים, הקשיים, הכישלונות והמחירים האישיים שנדרשו מהם להגיע לאן שהגיעו ולהפוך למי שהם. זו הזדמנות אדירה לשמוע באופן אינטימי, ללא אגו וללא פסון, על המסע האמיתי של אותם אנשים, הבודדים בצמרת. לפרקים נוספים בפודקאסט חפשו בודדים בצמרת באפליקציות הפודקאסט המובילות, אייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט ואחרות. האזנה נעימה. ברוך הבא, ירון נוידרפר. תודה שהזמנת. אהלן, אז ירון הוא מייסד ומנכ"ל סושיאל פייננס ישראל, שבעצם הקימה וביססה את כלכלת האימפקט בישראל בעשור האחרון. לפני כן הייתה מנכ״ל הכספים של הסוכנות היהודית, ולפני כן בכיר במשרד האוצר, הרבה מאוד שנים במגזר הציבורי, וול סטריט, מגזר החברתי, ותודה שהגעת לכאן, ושאלה שאני אוהב לפתוח איתה זה, מי זה ירון? שאלה טובה. אז אני חושב ש... קודם כל איש משפחה, נשוי, שני ילדים, ילד וילדה, אולי נדבר עליהם בהמשך, כי זה גורם לי להרבה מאוד קורת רוח, שרוצה לשנות את העולם. מכמה כבר הם? גל בת 27, אלון בן 23.
ואני חושב שכל הקריירה שלי, מצאתי דרכים שונות להשפיע לטובה על חיים של אנשים או לשנות את העולם. זה מה שמניע אותך? אני, תראה, אני בדיעבד כנראה שכן, כי כן. תספר רגע ככה מה ה-Social Finance Israel, מה זו בעצם הפעילות הזאת, מה זו החברה הזאת שאתה... ה-Social Finance היא חברה לתועלת הציבור בישראל, הוקמה לפני... שזה בעצם, מי שלא מכיר, זה כמו עמותה? כן, זה לא למטרות רווח. זה ארגון, בדיוק, זה מלכר, ללא כוונת רווח. שהקמתי לפני כמעט 10 שנים, זה רונלד כהן, שאתה בטח מכיר את השם, רונלד, מאבי השקעות, אבי עולם השקעות או כלכלת האימפקט בעולם, ואחרי שהוא הקים את סושיאל פייננס ב-UK ובארצות הברית, הקמנו ביחד את סושיאל פייננס ישראל, הוא עדיין הצ'רמן שלנו, ואנחנו בעצם עוסקים בלהביא חשיבה חדשנית, בכלים עסקיים או למעשה חשיבה תוצאתית לעולמות החברתיים. זה אומר איך אנחנו יכולים לחבר בין עולם חברתי, פרויקטים חברתיים בישראל, כמו בשאר העולם ואולי אפילו יותר, כי יש כל מיני אוכלוסיות ספציפיות שצריכות פתרון חברתי, איך אנחנו יכולים לעשות את זה בלהביא חשיבה עסקית, שזה אומר לחשוב איך אנחנו פועלים לפי ניתוח נתונים ולא רק לפי ניסיון ואינטואיציה, איך אנחנו מחברים בין משקיעים לפרויקט חברתי, שעל הנייר, תיאורטית, אתה לא יכול לחשוב איך הוא יכול לייצר תשואה למשקיעים, אבל מסתבר שזה כן יכול לקרות. ולמעשה להביא כלים חדשניים כדי לעשות תוצאות יותר טובות בפרויקטים חברתיים. אולי תן איזושהי דוגמה לפרויקט כזה שיחבר לאנשים קצת בראש איך זה קורה, איך התהליך הזה עובד. בסדר, אז אני אתן דוגמה של פרויקט שסיימנו דווקא עכשיו, פרויקט בעולם שידבר לדי הרבה מהמאזינים, כי הוא עלה לכותרות בזכות הקורונה או בגלל הקורונה, זה לא כזה בזכות, וזה הנושא של בדידות קשישים. המכשיר שעליו אנחנו מדברים הוא אג"ח חברתי, זה לא פודקאסט פיננסי, ואנחנו לא הולכים לבלבל את המאזינים עכשיו. לא, אל תפחדו מזה. בדיוק, לא לפחד, אנחנו לא הולכים לדבר פיננסים עכשיו, מה זה כן? זה למעשה תשלום על תוצאות. הרעיון הזה של תשלום על תוצאות אומר את הדבר הבא. אתה עובד עם גוף ציבורי שמגדיר לך תוצאה, מהי התוצאה הרצויה מבחינתו. כאן במקרה הזה זה להפחית בדידות של קשישים, ותכף נראה איך עשינו את זה. ואז אתה מגייס כסף ממשקיעים חברתיים. משקיעים חברתיים זה משקיעים שלא פחות מהתשואה הפיננסית חשובה להם גם חשובה להם הערך, ההשפעה החברתית או הערך החברתי של מה שהם עושים. ויש כל מיני סוגים, יש כאלה שיגידו אני יותר חשוב לתשואה פיננסית אבל אני לא מוותר על הערך החברתי, ויש כאלה שיגידו גם ההפך, קודם חשוב לי הערך החברתי אבל אני לא מוותר גם על תשואה כי אני משקיע לו תורם. כן. בקפסיטי הזה. ואחרי שאתה מגייס את הכסף מאותם משקיעים אתה משתמש בו כדי לעבוד בפרויקט, כשמה שמנחה אותך זה המטרה, למה אני רוצה להגיע, מה הם מטרות הפרויקט. אז במקרה הזה זאת הפחתת בדידות, וזה דבר מאוד מעניין, כי כשמישהו צריך לשלם לך על השגת המטרה, אז צריך למדוד את המטרה. כן. כלומר, אם אתה מגיע לאותן מטרות, אז אותו גוף ציבורי שהתקשרת איתו, ועוד שנייה אני אפרט על הפרויקט הזה עצמו, למעשה משלם בהתאם לכמה תוצאות השגת. אם לא השגת שום תוצאה... זאת אומרת, אין מבחינתו סיכון. אין לו סיכון, המשקיע הפסיד, והוא רק למד מה לא לעשות בעצם. לגמרי. אם השגת חלק מהתוצאות, אז המשקיע קיבל חלק מהשקעתו חזרה, והשגת תוצאות פנומנליות ממש ממש טובות, והצלחת לפתור חלק גדול מהבעיה שהונחה לפתחך, אז המשקיע יכול לקבל אפילו קצת תשואה מעבר למה שהשקיע. אז הפרויקט שאני אתן כדוגמה, זה פרויקט שהסתיים עכשיו עם עיריית תל אביב, בנושא של בדידות קשישים, שכולנו נחשפנו אליו, כמו שאמרתי, בקורונה, אבל התחלנו לעשות את הדיזיין שלו עוד הרבה לפני הקורונה, והרעיון היה שעבדנו עם כמה מאות קשישים שמוגדרים בודדים על ידי עיריית תל אביב, 20% מהם ממש מרותקי בית. גייסנו כמה מיליוני שקלים לנושא, ובאותו סכום למעשה התמודדנו עם בדידות בשני צירים, ציר אחד של מתנדבים, שבאים לבקר את אותם קשישים, אבל לא רק לשוחח איתם ולהפיג להם בדידות לחצי שעה, אלא לתת להם כלים שגם כשאתה תצא, הם ידעו מה לעשות. למשל,
איך להתחבר לאחרים כמוהם בעיר תל אביב, או איך להתחבר לשירותים שעיריית תל אביב מציעה לסוג כזה של אוכלוסייה. והציר השני הוא ציר טכנולוגי של איזשהו, זה hardware ו-software, שמותקן להם על הטלוויזיה, והם יכולים ממש להשתתף בכל מיני תכנים. אתה רואה קשישה שעת מול הטלוויזיה בכיסא שלה ועושה אופניים באוויר, וזה מאוד מאוד מרגש, כי זה אנשים שעד אתמול לא ידעו לעשות את הדברים האלה, או לתקשר עם אחרים על פלטפורמה שבעצם מבוססת, אנחנו היום קוראים לזה זום, אבל זה היה עוד לפני, ועם שלט שמותאם לקשישים, יש בו 4 כפתורים, לא 3,900 כפתורים שאנחנו מכירים, כן. והרעיון היה שאם אנחנו מצליחים להפחית בדידות בצורה מדידה... איך אתה מודד את זה בדיוק? שאלה מצוינת. אני חשבתי שזה יהיה הסיפור הכי מסובך בפרויקט, וזה היה הסיפור הכי קל. באמת? כי מסתבר שיש מדד בדידות שכולם מסכימים עליו, שפותח ב-UCLA ב-1978, והוא מדד סובייקטיבי. אתה שואל את הקשיש לפני הפרויקט ובסוף הפרויקט, ורואה את ההפרש בציון מה, הבדידות. מה, אתה שואל אותו עד כמה הוא מרגיש בודד? כן, יש שם כמה שאלות, סט שלם של שאלות, שבסוף ניתן לשאול... בדיוק, ציון משוקלל. המיוחד בפרויקט הזה היה עוד דבר, עוד שני דברים. אחד, שלא רק מדדנו לפני ואחרי, אלא מדדנו גם חצי שנה אחרי סוף הפרויקט, להראות שימור. כן. עכשיו, למה זה מיוחד? כי זה בדיוק מכתיב את כל הפרויקט אחורה. ברגע שמודדים שימור, זה לא מספיק להפיק בדידות. זה צריך לתת להם כלים, שגם כשאתה בסוף... זה לא יכול להיות נקודתי. בדיוק. זה צריך להיות מתמשך, שיהיה להם... מה שאוהבים להגיד, חכות ולא דגים. אז רגע, אז במקרה כזה, לצורך העניין, אני מבין נכון, אז בא המשקיע, שם את הכסף כדי לקיים את הפרויקט, ואז במידה ויש הצלחה, עיריית תל אביב משלמת לכם? כן, משלמת באמצעותנו חזרה למשקיע, פר הצלחה, ככל שיש יותר הצלחות, החזר גדל. הדבר השני שאני רוצה להגיד, שמאוד ייחודי לפרויקט הזה, היום יש בעולם בערך 300 פרויקטים בקטע הזה של, בכלי הזה של אג החברתי. זה הראשון ובינתיים היחיד שהוצא גם לציבור. בדרך כלל זה משקיעים קשירים. גם הציבור יכול להשקיע. כן, שהציבור השקיע, היו לנו שם 240 משקיעים מהציבור, ש-130 מהם השקיעו בין 500 ל-1,000 שקל. וואלה. כלומר, ממש לכל בית. סוג של מימון המון כזה? כן, וזה היה דבר מדהים. אז הפרויקט... הצלחנו, בחרתי בו, יש לנו כמה וכמה, אבל בחרתי בו, כיוון שבאמת בו הוא הראשון שהגיע לסיום. ממש בשבועות האחרונים הכרזנו על התוצאות, הצלחנו להפחית דידוד אצל אותו אוכלוסייה בערך 27%, שזה מאוד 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 משמעותי, עם פילוחים פנימיים שלא נכנס להם עכשיו, ועכשיו אנחנו עובדים עם עיריית תל אביב על הרחבת הפרויקט, ל-4,000 אנשים, למעשה לכל הקשישים הבודדים, שמוגדרים בודדים בעיר תל אביב, מבוסס על אותם best practices שהצלחנו לייצר. אז תשובה ארוכה לשאלה קצרה. אני חושב שזה הסביר את העניין, כי זה באמת מודל חדשני כזה. אז זה אחד הדברים שאנחנו עושים, אנחנו עושים עוד לא מעט דברים, אבל סביב אותו קונספט של חדשנות וחשיבה תוצאתית, בפרויקטים חברתיים. ואיך אתם בוחרים פרויקט כזה? כאילו, מה מנחה אותך או אתכם בזה? אז יש שלוש, אני חושב משהו כמו שלוש דרכים שבהם אנחנו בוחרים פרויקט. אחד, זה יכול לבוא מאיתנו. למשל, עשינו אגה חברתית בתחום של מניעת סכרת אצל טרום סוכרתיים, טייפ 2, שלא יהפכו לסוכרתיים. זה בכלל רעיון שהתחיל מאשתי, כשהקמתי את SFI ביחד עם רונלד. היא אמרה לי, תקשיב, זה... אני מתלהב, מסביר לה, זה אחד הפיצ'רים שלי שאני מתלהב, ואני מסביר לה אתה, מה זה אגה חברתי ואיך עושים את זה, והיא אומרת לי, תקשיב, זה בדיוק מתאים לעולם של מניעה, כי בעצם בכסף קטן של משקיעים היום, אתה מונע הוצאה גדולה בעתיד, ואז יש נוצר מקור לשלם חזרה למשקיעים, כל אותו חיסכון שנוצר. אז זה דרך אחת שאנחנו מביאים את הרעיון. במקרה כזה, מי המשלם המדינה? במקרה של האג"ח של הסכרת, מי שמשלם זה קופות החולים. בגין החיסכון שלהם בהוצאות אשפוז, פרוצדורות רפואיות ותרופות, וביטוח לאומי בגין החיסכון שלו על קצבאות נכות. זה מאוד מעניין, כי זה אפילו טיפה יותר מההוצאה הרפואית. אז זה דרך אחת. דרך שנייה, שהיום היא כבר יותר נפוצה, זה שהגופים הציבוריים מגיעים אלינו. אתם... בחשיבה שלכם, במדידה שלכם, בחדשנות שלכם, בגמישות התפעולית שלכם. כי כשמגדירים לך מטרה, אתה לא צמוד לדרך, אתה צמוד למטרה, ולכן מה שיעבוד, תגדיל אותו, מה שלא יעבוד, תעיף אותו. תעיף אותו ותעשה משהו שכן יעבוד.
אז היום כבר מגיעים אלינו עם בעיות מאוד קשות. אם אנחנו יכולים להיכנס ולעזור לפתור אותם, ויש לנו כמה פרויקטים מאוד מעניינים שאנחנו עושים ויש בקנה. ודרך שלישית זה באמת ארגונים חברתיים שאומרים, אני היום יודע לעזור ל-500 אנשים, אבל אם יהיה לי כסף של משקיעים, ולא רק של פילנטרופיה או תקציב מדינה, אני יכול לעזור ל-5,000 אנשים או ל-50,000 אנשים. אז זה בערך שלושת הדרכים שמהם מביאים רעיונות. מעניין. טוב, בוא נדבר קצת על ירון. יאללה. אז עשית הרבה דברים ככה בחיים. אם היית ככה מנסה לתמצת לשלושת, נקרא לזה, ההישגים הכי משמעותיים שאתה רואה בחיים שלך, מה הם היו? אז הראשון זה שהילדים שלי נמצאים במקום הטוב שלהם. אוקיי. כרגע, גל שחלמה ללמוד רפואה, ועבדה מאוד מאוד קשה להתקבל, זה לא קל, וזה לא בפעם הראשונה. נמצאת היום שנה שלישית ברפואה בתל אביב, מרוצה, עובדת קשה, אבל הגשימה חלום. כן. ונמצאת בסוויט ספוט שלה. ואלון, שוטר צעיר בן 23, עובד קשה להתקבל לעיצוב אופנה לשנקר, שזה בדיוק מתאים לו. וואלה. זה הכיוון שלו. לפני שנתיים היה לי חלום בלילה שהוא הולך להיות מעצב אופנה מהגדולים בעולם, והנה זה פתאום בא ממנו, ממש לא ממני. למה, ראית את זה כילד? ראיתם את הדבר הזה? כן, ממש. נמשך לתחום הזה? נמשך לתחום הזה ומבין בתחום הזה, וטוב בזה. אז כן, שילוב טוב. אז זה אולי אחד. וזה בקטע מאוד מאוד אישי, משפחתי. הדבר השני, הוא שני איירונמנים שעשיתי. למי שלא מכיר, תגיד מילה רגע מה זה איירונמן. איירונמן זה טריאתלון אסטרואידים. זה בעצם תחרות ספורט ארוכה, מורכבת משחייה, רכיבת אופניים וריצה. ארוכה, קשה. כשאתה אומר ארוכה, כשאנשים שלא מכירים, אנחנו מדברים פה על 200 ומשהו, 220 קילומטר. All together, כן. שוחים 3.8, אחר כך חוכבים 180. ובסוף, בקטנה, רצים מרתון. מרתון, לסיום. 2.2. כן. הנקודה 2 זה הכי קשה, זה בא בסוף. אז כן, אז... לא יכולו לוותר על הנקודה 2 הזה, כאילו זה... אתה מוותר על הנקודה 2, לא עשית כלום. לא עשית כלום, מה? כל ה-16 שעות הלכו... וזה דורש תעצומות. כן. אגב, שלא נתבלבל, כל אחד יכול לעשות איירון מן, שלא זה... אבל זה דורש תעצומות, זה דורש נחישות ודבקות והתלהבות. דורש גם מן הסתם לשלם מחירים עוד. ולשלם מחירים, ודורש אסטרטגיה ליום התחרות, המון אסטרטגיה. זה הישג כי הגעתי לזה מאוד, למדתי מהדרך ומהניהול תחרות הרבה מאוד על עצמי. בוא ניקח רגע סתם את התחרות הראשונה כדוגמה. אוקיי, נגיד, מה הייתה המוטיבציה שלך בכלל... לעשות את התחרות עוד פעם ראשונה. לא הייתה לי שום מוטיבציה, אף פעם לא חלמתי על זה. אז איפה זה הגיע? התגלגלתי לזה בטעות, הצטרפתי לזה את קבוצת טריאטלון, לעשות טריאטלון קטן, אולימפי, טריאטלון מה שקוראים ספרינט, שהוא מאוד קטן ומאוד קצר ומאוד נגיש, והאווירה בקבוצה היא אווירה תחרותית, שאני מאוד מתחבר לזה, ברמה האישית. כולם מדליקים שם אחד השני. נערמתי לך השאלה הבאה. וכן, כולם מדליקים את כולם, ומשווים, ומה אחוז שומן שלך, ואיזה אופניים קנית, וזה. מאוד אלפא כזה. כן. והידרדרתי לאיירונמן, אבל זאת הייתה, ואני לא מתחרט את זה. זה יכול להיות כותרת טובה לפודקאסט, לא יודעת את אוהב את זה. הידרדרתי לאיירונמן. כן. אז התחרות הייתה משהו כמו... בין 9 חודשים לשנה של אימונים מפרחי, אינטנסיבי. כל יום, לא? כל יום, לפעמים פעמיים ביום, כן. חוץ מיום מנוחה אחד בשבוע אחר תתפרק, מפרחים ואינטנסיביים שהולכים ומתעצמים, וגם המחירים שאתה משלם הולכים ומתעצמים. והמון זמן גם. זה המון זמן. בהתחלה אתה מוותר על בילויים, כי אתה צריך לקום מוקדם בבוקר ולהתאמן ברצינות. ואתה מוותר על הדברים שאהבת לאכול, כי אתה צריך להגיע בפורמה לתחרות ובמשקל המתאים. ואחר כך אתה מוותר על חברים, כי כבר אין לך זמן, וכשיש לך זמן אתה פשוט עייף. בסוף אתה מוותר גם על משפחה, במובן מסוים, כי אתה מאוד מאוד מרוכז בעצמך. אכלתי, שנכון, ישנתי מספיק, התאמנתי טוב, הציוד שלי בסדר, נפצעתי, לא נפצעתי, אתה לאט לאט
נהיה יותר ויותר מרוכז בעצמך, אבל הדבר הטוב, והדבר הטוב הוא שיש לתאריך סיום. Okay. יש היום התחרות, ואז אתה חוזר להכל, ו... כן, אז, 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 אז אתה יכול לוותר, אתה יכול לשלם את המחירים, כשאתה רואה את ה... אמרת שלקחת מזה לחיים בכלל, מה, איזה דברים, נגיד, נגיד, מה, מה הדבר הכי משמעותי שמתוך ההתנסות הזאת לקחת, לקחת איתך אחר כך הלאה? אני חושב שנחישות. נחישות, לא לוותר, לא לוותר, ולא משנה אם כואב לך, קשה לך, חם לך, קר לך, אתה עייף, התעוררת, לא התעוררת. לא לוותר, יש מטרה ואתה תשיג אותה. Whatsoever. זה אחד. שתיים, הוא מיום התחרות עצמו, וזה העניין של תכנון. כי הגעתי מאוד מוכן. ידעתי בכל נקודת זמן מה אני צריך לעשות ומה יכול להתפספס ואיך להתמודד עם זה. אז למשל, שבועיים לפני התחרות, בכל ערב אשתי הייתה מוציאה לי אוויר מהצמיגים של הגלגל של האופניים ובודקת לי על הסטופר, בכמה זמן לוקח לי להחליף פאנצ'ר. למה זה חשוב? כמה זמן לוקח? לא זוכר. כמה שניות, למה זה חשוב? כי כשאתה ברך תחרות, בדופק 150, הידיים שלך רועדות, היא ככה פוראבר, אם אתה לא עושה את זה על אוטומט. דוגמה אחרת. זה כמו לפרק ולהרכיב נשק. כן, בדיוק, אחרי ריצה. בדיוק, כן. דוגמה אחרת, יש אלמנט בתחרות איירון מן, יש מקצוע רביעי, אמרנו, יש רכיבה, ריצה שחייה, ויש מקצוע רביעי. המקצוע הרביעי הוא תזונה. כי תחרות איירונמן, אתה מאבד דרך 10,000 קלוריות בתחרות, וגם אם תאכל כל הזמן נונסטופ, לא תצליח להחזיר אנרגיה. ואתה בתחרות ספורט. אז איך עושים את זה? מתאמנים על זה. וגם לפתוח ג'ל אנרגיה במהירות 40 כמה של אופניים, זה מסוכן. אם אתה לא מאומן, מאוד. ואז למעשה... הבנתי שבאיזשהו שלב כל המתוק הזה שמנסה להחזיר לך אנרגיה עושה בלגן בבטן ואתה צריך פתרון. אז יום לפני התחרות הלכתי ובקילומטר 90, שזה בדיוק אמצע רכיבה, התמנתי לי שקית שטוחים. וואלה. שיהיה לי קצת מלוח. התכנון, גדול. איך להתמודד עם כל מצב שיכול לקרות, הוא שיעור לחיים. אני חושב שעל מאוד מנוע, הרבה מאוד. אוקיי, אז אני יכול להבין את התחרות הראשונה. למה לעזאזל לעשות את זה עוד פעם? כי היה לי כל כך כיף בראשונה, אגב, בשנייה לא. ולכן זה... מה, היקף התחרות עצמה? כן. גם הדרך, גם הדרך. הסיפוק בתחרות, מזה שעשית את הדרך נכון, הוא היה מעצים מאוד. ואז נחתי שנה, ואחרי שנתיים, כאילו... עוד שנה. עוד שנה. אז זאת שוב שנה של אימונים? כן. כן, וגם מזה למדתי. מה למדתי? לתחרות השנייה הגעתי עם קצת היבריס. תחרות ראשונה עשיתי תוצאה טובה. טובה מאוד אפילו. ואז הגעתי לתחרות השנייה, תראה, אפשר ללמוד מזה המון. כן. הגעתי לתחרות השנייה ואמרתי, אני? קטן עליי. אני יודע להתאמן לאיירונים. מה זאת אומרת? תראה, אירון, איזו תוצאה עשית בראשון. אז התאמנתי קצת פחות חזק, קצת פחות שבועות, וקצת פחות שעות בכל שבוע. והגעתי לתחרות, והייתה לי שם בעיה רפואית שכמעט נפרדתי. וואלה. והנה עוד שיעור. שיעור מצוין. סיימת אותם? כן, כן. סיימתי בזמן פחות טוב מהראשון. הזמן לא משנה אפילו. אבל הנה עוד שיעור. השיעור הוא, הצלחת שלא יהיה לך היבריס. שיעור מאוד מאוד חשוב. לא פחות מהראשונה, זה השנייה. תהיה שלישית? תקשיב, אנחנו הולכים ומזדקנים. לא יודע, כאילו זה... לא יודע, יש לי איזה חשבון עם השנייה שאני מתמצא אישהו צריך לפתור, נראה. ימים יגידו. אז זה היה הדבר השני. אין אף אחד מסביבי שמעודד אותי לתחרות השלישית. בוא נגיד ככה. אתה כבר לא בסביבה שמדליקים אחד השני. ממש, כן. אז אמרת בעצם הילדים, האיירון מן, והדבר השלישי. ואם רגע נדבר על קריירה, אז באמת אני חושב שיש לי המון גאווה על הדרך שעשיתי, על המון דברים שעשינו בדרך. בין אם זה בתקופה שלי באוצר, בתקופה שלי באוצר, כנציג האוצר בוול סטריט, אחד משני נציגי האוצר בוול סטריט, ובסוכנות היהודית שעשינו הרבה מאוד דברים, פורצי דרך וחדשנים ואסטרטגיים וגדולים, אבל אני חושב באמת שהגאווה הכי גדולה זה הדרך שעשינו ב-SFI, Social Finance, כי כשהקמתי את SFI לפני 10 שנים, זה היה הכי סטארט-אפ שיש. אף אחד לא ידע מה זה השקעות אימפקט,
חלק מהאנשים נראיתי כמו איזה מחבק עצים כזה, אתה יודע. היום אנחנו 35 אנשים, וזה כבר קבוצה של כמה ארגונים ביחד, עשינו כמה מיזוגים, שני מיזוגים. וכשהקמתי את SFI, אז הלכתי להתייעץ עם מישהו די בכיר בכלכלה הישראלית, ואני מספר לו בהתלהבות שלי את הרעיון, ואתה יודע, אתה כבר רואה, אני מתלהב ומלהיב. והוא מסתכל עליי ככה, ואומר לי בסוף, תגיד, זה משרה מלאה? אז אני חושב שהדרך שעשינו, שהיום כולם מדברים על אימפקט, גם בישראל, לא רק בעולם, ויש כבר שוק שהולך וצומח ומעמיק, שבשנים הראשונות חלק גדול ממה שעשינו היה ממש מרקט אדיוקיישן, להסביר לשוק שאפשר לעשות כסף ואפשר לעשות טוב at the same time, שזה לא בא אחד על חשבון השני, ועבור משקיעים מוסדיים שמרימים גבה ואומרים לי, מה, על מה אתה מדבר? התפקיד שלנו זה רק לשמור, ואגב, חלקם אומרים זה עד היום, רק לשמור על הפנסיה ולעשות כמה שיותר צועה, ולך תסביר להם שאתה יכול לעשות צועה טובה מאוד, וגם להשקיע בדברים שהם לא נשק, סיגריות, פורן, גמבלינג ולא יודע מה, אלא אתה יכול לעשות גם השקעות טובות, ולראות היום שיש כבר שוק ויש אורגנים ויש קצת תחרות, בחלק מהדברים. כן, תחרות כבר מידע שיש פה עניין יותר. כן, זה הישג. אז אני חושב שזה באמת בקריירה, זה הישג מאוד מאוד גדול של להביא כלכלה חדשה ושפה כלכלית חדשה לישראל. עוד דבר זה שתואר שני שלך בהרווארד, שזה גם מן הסתם לא פשוט להגיע לשם. כן, במסגרת קרן וקסנר, שלמעשה שולח אותך ללמוד תואר שני במנהל ציבורי, במימון מלא. זו הייתה תקופה מאוד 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 טובה, כי בעצם זה מקום שאומר לך, תקשיב, אתה נכס בשבילנו, ולכן רק תלמד, תתרכז רק, ממש אומרים לך את זה ביום הראשון, בא דיקן הסטודנטים ואומר לך את הדבר הבא, אומר לך שני דברים. אחד, אני יודע שחלקכם חושבים שזה מזל שהגעתם לפה, או שזה טעות שהגעתם, יש פה כל מיני, יש כאלה. ותדעו לכם שבחרנו כל אחד בפינצטה. שתיים, תתרכזו רק בלימודים, אנחנו נעשה את כל השאר, כל מה שחסר לכם. ואתה רואה מוסד שמקדש מצוינות, וזה באמת פותח את... כמה זמן הלימודים שם? זה שלושה סמסטרים, תואר שני של שלושה סמסטרים, מקסים. אז נסתכל ככה על ההיסטוריה שלך שאתה מתאר, אז כאילו יש פה בן אדם שהוא מאוד מאוד הישגי. כנראה, כשמסתכל עם זה ככה, כנראה שכן. יש איזושהי נקודה, לא יודע, בדרך שלך בחיים, שאתה כאילו זוכר אותו, שאת אומרת, שסימנת על עצמך שאני אגיע לפה, או אני אגיע לזה, או אני אגיע ככה? לא, לא, ממש לא. זה קצת הפוך מהקונבנציה של השוק, שאומר לך, תציב מטרות ותחומים שאתה רוצה להיות בהם, או חברות ספציפיות שאתה רוצה להיות בהם. אבל אתה יודע, אתה לא סתם מתגלגל לעשות איירון מן, אתה לא סתם מתגלגל להרווארד, זה לא קורה במקרה הרי הדברים האלה. אני לא יודע להגיד אם זה קורה במקרה או לא, אבל לא היה לי אף פעם תכנון לא לעשות איירון מן, לא ללמוד בהרווארד, ובטח לא להקים את SFI, אבל אני יודע לזהות כשמשהו מדבר אליי ברמה כנראה גם הישגית, אבל גם ערכית. אוקיי, מה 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 זה, מה הסימנים שאתה מזהה אצלך? שיש אפשרות, אני חושב שיש אפשרות לעשות משהו משמעותי. זאת משמעותי בשבילך, מנוע, שהוא משמעותי, כן, לגמרי. הרי כל הסיפור הזה של SFI, אתה יודע, אנשים באים לעבוד אצלנו בין השאר בגלל המשמעות. כן, אני חושב שכל מי שעובד ב-SFI היום יכול להרוויח כנראה אולי יותר בחוץ, ודוקטור, פרופסור יורם יובל הגדיר פעם עושר כצירוף של הנאה ומשמעות. אז אני חושב שמשמעות זה כוח מאוד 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 מניע, לפחות אותי. כן. אז יכול להיות שזה הסימן ש... סתם, אז מעניין, אז מה המשמעות שכאילו שראית כשלהתחרות באיירון מן למשל? לפרוץ גבולות. של עצמך. זה אישי. מולך, כן. מול עצמך, אוקיי. אבל לא, אז לא הייתה איזושהי נקודה שאתה כאילו סימנת את המצב? ממש לא, ממש לא. והיום, נגיד, היום אתה כאילו, איך אתה מסתכל היום? כאילו, יש את הנקודה הבאה או...
לא. גם לא. אין את הנקודה הבאה, אני חושב שעוד לא מצינו את הטוב שאנחנו יכולים לעשות ב-SFI, יש עוד הרבה. לא, אבל ברמה האישית שלך, כאילו... ברמה האישית שלי, יש לי המון המון תוכניות בתוך SFI, איך להגיע למקומות חדשים ולדברים משמעותיים, שאנחנו נעשה אותם, אני מקווה, בשנה, שנתיים הקרובות, לגמרי ממלא. משהו במוטיבציה שהייתה לך אז, כאילו להישגים, לתוצאות, לאן שאתה מגיע, השתנה עם השנים? כאילו זה שונה היום איך שזה היה בעבר, שהיית יותר צעיר, שהיית יותר בתחילת הדרך? כן, אני חושב שכשאתה יותר צעיר, אתה יותר מרוכז בעצמך. זה גם עניין של ביטחון עצמי וגם עניין של ניסיון. וכשאתה מתבגר, יש לך יותר ניסיון ניהולי, אתה יודע קצת יותר מה נכון ומה לא נכון, ואתה יכול קצת לשחרר את הריכוז בעצמך ולהיות יותר מרוכז ב... מה שמחוץ אליך. כן. אז אני חושב שזה שינוי תפיסה שחל עם הזמן, כן. אז היום המוטיבציה שלך יותר מונעת באמת מהאימפקט ומההשפעה, לגמרי. מאשר, אוקיי, כן, מדברים אישיים. לגמרי. בוא נדבר קצת על המחירים, על הדרך, כאילו, אז דיברת בהקשר של איירון מן, באמת יש מחירים, אבל גם בדרך העסקית שלך, כאילו, קריירה שלך, יש מן הסתם מחירים. כן, אז אתה יודע, מעבר למחיר שכנראה כולם מדברים עליו, של משפחה, ואם אתה מנהל, אתה לפעמים עובד יותר שעות, ושעות ארוכות, ולפעמים בנסיעות, ומחיר הזה שהוא מחיר, בסופו של דבר, כולם משלמים אותו בצורה כזאת או אחרת, וזה לא משנה אם אתה גבר או אישה, מנהל או עובד, אבל בסופו של דבר, כולם משלמים אותו בצורה כזאת או אחרת. מעבר לזה, אתה יודע, חלק, אני לא יודע אם זה מחירים או אתגרים, אבל כמו שאמרת בהתחלה, אני התחלתי ממקומות מאוד מוסדיים. בהתחלה במשרד האוצר, ואחר כך בסוכנות היהודית, וזה מקומות שאתה לא שואל את עצמך מי ישלם לי משכורת מחר. אוקיי. אני חושב שהאתגר הגדול היה המעבר מסקטור ציבורי מבוסס לסטארט-אפ, שאף אחד לא יודע גם אם הוא יצליח, הוא לא הטכנולוגי, הוא חברתי, פיננסי, ציבורי, אף אחד לא יודע אם הוא באמת יצליח, ובאותה תקופה שסיימתי בזכות היהודית, היו לי הצעות אחרות שהן באזורים שהייתי רגיל בהם, והחלטתי שדווקא אני אלך נגד האינטואיציה ונגד הניסיון. האינטואיציה הייתה להישאר במגזר הציבורי? זה אינטואיציה והרגל, ממש. זה נוח. כן, זה יום יותר בטוח, זה יותר ודאי. בדיוק. וחלק מההצעות היו באזורים האלה, ו-SFI הייתה, לא הייתה, לא היה כזה דבר, היה בסך הכל אחד באנגליה, אחד בבריטניה, זה אפילו לא היה, אפילו בתור רעיון זה היה די וייג. והחלטתי ללכת נגד הנוחות ונגד האינטואיציה, ודווקא לעשות משהו שהוא לא לינארי לקרייר פאת שלי, כן, בדיוק. סליחה. ולהתמודד עם זה. עכשיו, אחד הדברים שעזרו לי זה דווקא ספר של אותו רונלד כהן, שהוא ייסד את אייפקס, ובאמת אבי, לא רק העולם האימפקט, אלא כל הנורן הזה של VC ושל Private Equity, והוא כתב ספר שנקרא The Second Bounce of the Ball, או בעברית הקפיצה הבאה, נדמה לי. והספר הזה מדבר על זה שאם אתה זורק למישהו כדור, והוא קופץ ונוגע ברצפה, קופץ על הרצפה וקופץ שוב, מי שיצליח זה שידע לחכות לו איפה שינחת בפעם הבאה. אוקיי. אוקיי? וזה קצת סידר לי, והספר מדבר הרבה מאוד על עבודה בתנאי אי-ודאות, כי זה מה ש... אוקיי, רגע, תסביר אבל תרגע את הרעיון הזה של הכדור, איך זה מתקשר? זה מתקשר דרך הסיפור של האי-ודאות, כי אתה לא יודע איפה הוא ינחל, אתה צריך להיות מוכן לחכות לו שם, והוא דיבר די הרבה על הרעיון של שמי שיודע לעבוד בתנאי אי-ודאות, ואי-ודאות זה לא טוב, זה לא טוב לשוק ההון, זה לא טוב לכלום. אנשים... כאדם אנחנו חרדים מאי-ודאות, אנשים יכולים לשעבד את עצמם לחיים שלמים רק כדי להחזיק באיזשהו שבב של ודאות. בן אדם יכול להיות במערכת יחסים פוגענית רק כי היא ודאית לעומת... כאילו אולי בלי מערכת יחסים בכלל, בדיוק. כן, כן, בדיוק. נכון. ודאות היא מאוד מנהלת אותנו. נכון, ואז תקרא את הספר. אוקיי. איך אתה תחזור לשם שלנו? הקפיצה הבאה. הקפיצה הבאה.
והחלטתי שהגיע הזמן בחיים שלי להתמודד קצת עם אי-וודאות ולעבור מהמקומות המאוד ממוסדים למקומות שהם בו אתה צריך להוסיף סט שלם של סקילס לסל הכישורים שלך, ואני מוכרח להגיד שזה מאוד מתגמל. לא ברמה הכלכלית, כן. אבל ברמה הפנימית. בוא נדבר על זה רגע, מה היכולת, אגב, אני מאוד מאוד מתחבר למה שאתה מדבר על העניין של אי-וודאות, זאת אומרת, אני יכול להסתכל על עצמי בתהליכים שאני עברתי עם עצמי, כן, אני באתי מסביבה של מאוד מאוד מקדשת וודאות וביטחון. אינטל. כן, אבל, כן, אבל לפני אינטל, אני חונכתי בבית של תלך תלמד מקצוע טוב, תמצא עבודה בתוכה ותפליג בביטחון לפנסיה, זאת אומרת, זה היה בית הגידול. תקשיב, אני בכלל רציתי להיות שחקן. נכון, זה השאלה בהמשך, כן. טוב, אז נשיך את זה. נגיע, אוקיי. עשינו פטיזר, אבל תכף נגיע לזה, כן. אז זה בית הגידול שלי, של מאוד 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 ודאות ומאוד ביטחון, ולאט לאט עם השנים, כל פעם הייתי יוצא קצת מהגבולות של זה, ומרחיב את זה עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ואני חושב שאחד אחד הדברים שמאוד שינה אצלי זה לפני משהו כמו 7 שנים, יצאנו לטיול גדול, טיול ארוך בעולם, יצאנו לשנה, בסוף זה היה 7 חודשים עם כל המשפחה, וכשאתה יוצא למסע כזה, זה לא עוד טיול של, אתה יודע, אוקיי, אז ביום רביעי אני אהיה בפריז, ויומיים אחרי זה אני עובר ללונדון, זה לא כזה. היה לנו כרטיס one way אחד לנפל, okay. היה לנו Airbnb ל3 ערבים הראשונים בנפל, וזהו. כן. זה היה הפלן. משפחה זה אמיץ. כן. ותוך כדי התנועה הזאת, אז זה ראיתי באמת, זה מכניס לך להמון סיטואציות של חוסר ודאות. המון, המון, המון. כאילו קראנו יותר מפעם אחת שמקום שהזמנו אותו, שנראה מעולה באינטרנט ובבוקינג, וכמובן כאילו אתה מגיע לזה חורבה. כל עניין של הדשה. לגמרי, כאילו, בדיוק עניין של הדשה לגמרי. זה הלילה הראשון שנחתנו, כאילו הגענו, נחתנו בקטמנדו, והזמנתי ב-Airbnb דירה, כי היינו 5 אנשים. אנחנו מגיעים, והיא לוקחת אותנו לאיזשהו חדר, שיש בו 2.5 מיטות בערך, ואני אומר לה, אוקיי, אז זה חדר אחד, איפה שאר החדרים? אמרתי, לא, זה מה שהזמנת, זה הדירה. בלי שירותים, בלי כלום, כאילו, ככה נחתנו. אז ההתנסויות האלה באמת לימדו אותי שיעור מאוד מאוד חשוב במקום הזה של התנועה הזאת, הנכונות רגע להכיל חוסר ודאות, כי כשאתה מכיל חוסר ודאות, קוראים דברים, אני אשמח לשמוע מה זה בית שלך. אגב, מעניין אותי לשמוע, אין לו מיקרופון. מה, ניר, אתה עוזר, אפשר להכניס אותו לשידור. יושב פה איתנו, ניר, הבן שלי. שהוא הבן שלך, והוא מארח אותנו באולפן פודקאסטים שלו. מעניין אותי, ניר, איך אתה חווית את השנה הזאת, אבל אולי נעשה את זה פעם אחרת. את החוסר ודאות. החוסר ודאות. הם פחות, לדעתי, אהבו את הלנחות בקטמנדו לדירה הזאת, לא, ניר? לא אהבתם. לא אהבו את זה. גם אתה לא. האמת שגם אני לא, אבל אני היחידי, אגב, זה היה כל כך... אבל זה באמת כלי ש... א', מי שיודע לעבוד בתנאי חוסר ודאות, הוא פשוט יכול להצליח יותר. כי פחות נכנס ללחץ מאי-וודאות. וב', הסיפוק. כשבסוף הצלחת למרות אי-הוודאות, לעמוד במטרות שלך, להגיע להישגים שרצית, או למקומות שרצית, היא מאוד מאוד גדולה. הוא מאוד גדול. אני חושב שיש, אני גם מסכים, אני חושב שיש פה אבל עוד אלמנט, אני חושב שגם השהייה באזור של חוסר ודאות, פותחים אפשרויות, פותחות אפשרויות והזדמנויות שאולי קודם נכון. לא היו יכולות להיות נכון. זמינות. כי רוב האנשים מחפשים רק באזורים של הוודאות. נכון. ואם אתה יודע, זה לא שנהייתי מלך האי-וודאות, כן? אבל, כן. אבל אם אתה יודע לחיות במקומות האלה, אתה יכול לזהות הזדמנות שאף אחד לא זיהה קודם. אגב, זה חלק מהסיפור הזה של השקעות אימפקט, כי השקעות אימפקט, שיכולות להיות מאוד מאוד טובות ומוצלחות, וגם מוצלחות ברמה העסקית, חלקם השקעות שאף אחד פשוט לא הסתכל עליהן, כי הן נראו נורא חברתיות. אף אחד לא הרים אותן. ויכולות להיות מאוד טובות. אז זה חלק, אגב, זה בדיוק מה שאתה אומר, זה להיכנס לאזורים נוספים, לראות הזדמנויות חדשות, כן. זה בעצם להסכים להיות באזורים של... של קצת פחות יודע וקצת הרבה יותר לא יודע. זה כזה גם באיזשהו מקום, בהרבה מובנים. כן. לאפשר להיות באזור של האי-ידיעה. של הלמידה. כן. של
להיות פתוח ל... ל... כן. כן, מעניין. מה הגדרה שלך להצלחה? איך אתה היית מגדיר הצלחה? הצלחה בעיניי זה שאלה טובה. אולי לעמוד במטרה ששמת על עצמך. להשיג את המטרה? לעמוד במטרה ששמת. ואם לא הגעת אליה? ואם לא הגעת אליה, אז הצלחה זה להבין למה לא הגעת אליה. זה גם יכול להיות הצלחה. ההבנה של למה לא הגעת אליה. אבל אני לא מגדיר את זה ככישלון. אני לא אוהב להגדיר שום דבר ככישלון. אין משהו שאתה תופס אותו ככישלון? לא, זה לא מה שאני אומר. אני אומר שאני מעדיף להגדיר, אני חושב שהכישלון הכי גדול זה להגדיר גברים ככישלון. אוקיי. כי אני מעדיף להגדיר כטעות. כישלון זה משהו שאתה בעצם אחריו אומר, טוב, נכשלתי, מה לעשות? וזהו, ונעצרת. טעות אפשר לתקן. טעות, אתה אומר, אוקיי, אז בואו ננסה עוד פעם. כן, טעות אפשר לתקן. אז בואו ננסה שוב. אז אני מעדיף גם דברים שאולי נראים ככישלון להגדיר כטעות, כדי שנוכל לנסות אותם שוב ולא להרפות, ובסוף אולי להצליח. כן. אז... אני חושב שיש פה גם משהו בשפה, שכשאומרים על משהו שהוא כישלון, יש בזה משהו אישי. זאת אומרת, שאני נכשלתי, או אני הכישלון, או אני הדבר הזה. טעות מתקנים. בדיוק. טעות קרה מתקנים. בדיוק, זה משהו, אומר, מכישלון, זה ניואנס מאוד משמעותי. מכישלון אין תקומה. כן. טעות, אז טעית, תנסה שוב. אתה יודע, אנחנו כמנהלים, כל יום עושים 7 טעויות לפחות, שעל 6 מהם אני בכלל לא יודע. כן. ובשביעית מישהו אולי מתקן אותי ומראה לי את זה. אבל אם תגדיר כל דבר ככישלון, אף פעם לא תצליח לי לקום מזה ולנסות שוב. אז אני חושב שהכישלון הוא להגדיר את זה ככישלון, וצריך להגדיר כטעות, ואז אתה יכול לנסות ולנסות ולנסות, ועד שתצליח, ולהקים את הסיפור הזה של אימפקט במדינת ישראל, הוא בדיוק לנסות ולנסות ולנסות עד שתצליח, כי זה להחדיר שפה חדשה, עם הרבה ספקנים מסביב. בסוף אנחנו הצלחנו. אז אם ככה, אז מה הטעות הכי ככה משמעותית שאתה לוקח איתך? לכולנו יש את הצלקות על הגב, מה... אני לא יודע להגדיר כרגע טעות אחת, יש כמה, קטנות יותר, גדולות יותר. אבל משהו אולי שהיה לו איזשהו אימפקט, הייתה לו איזושהי משמעות מבחינתך, משהו שהיה איזשהו, אולי איזשהו פוקל פוינט כזה ששינה דברים. בוא נחשב על זה עוד קצת. אוקיי. אז אני חוזר לזה, בעצם למדת ראיית חשבון, החלום שלך היה להיות שחקן. כן. מה השתבש בדרך? נכון, כן, החלום שלי היה להיות שחקן, אחר כך הוא התעדכן להיות פסיכולוג קליני. פסיכולוג קליני. אתה אמרת שמה שעניין אותך מאז ומתמיד זה אנשים, כנראה שגם אותי. כן. ואז באבא ואמר לי, אתה תהיה רואה חשבון? אתה תלמד? לא, הוא לא אמר, אתה תהיה רואה חשבון. הוא לא איז עד כדי כך. Okay. אמר לי, אתה תלמד ראיית חשבון, זה ישרת אותך בחיים בכלל, ייתן לך כלים. לא הבנתי את זה אז, אבל שמחתי עליו. ובדיעבד אני חושב שזה היה נכון. לא בהשוואה אלא אוניברסלית. זה היה נכון, כי זה נותן באמת כלים ואקסס. זה לא שאני ממליץ על זה, אני לא. אני גם לא ממליץ. נהנית מהלימודים עצמם? לא מאוד. לא מאוד. לא מאוד, אבל... ומאחר כך מהמקצוע, כאילו? תראה, לא עסקת... בעצם לא עסקת בזה. לא עסקתי בריאת חשבון אף פעם, ממש כרואה חשבון, עשיתי סטאז' וזה. אבל זה כן נותן לך הרבה מאוד כלים להבנה של איך הדברים עובדים, ובעיקר ממקם אותך במקום שממנו אתה יכול לעשות המון דברים. אתה יכול להתפתח. ואם פעם, יום אחד אני רוצה לקחת חוג משחק, אני אדע לעשות גם את זה. אוקיי. אבל... זה עוד בוער, זה עוד קיים בפנים, העניין הזה של להיות שחקן? אני חושב שבאיזשהו מקום זה תמיד קיים בפנים. כן? כן. ולא, זה לא, כל השנים האלה זה לא בא לידי ביטוי באיזושהי צורה? לא. שום צורה? לא. לא, אז לא עשיתי מדבר. זה לא יושב לך פה, כאילו, מעניין, זה לא יושב לך פה כמשהו של... הייתי צריך לעשות, או כאילו... לא, לא, זה לא משהו שמטריד את מנוחתי ביום-יום, ממש לא. אין לי פה איזו תחושת פספוס גדולה.
ואתה יודע, מתי שנרצה אפשר גם לעשות את זה, זה... אין איזה גיל. אין גיל. בסדר. כל זמן שאתה יכול ללכת, זה בסדר. אוקיי. יש איזושהי אמירה ש... שהרבה פעמים הולכת עם... שאומרים על אנשים מצליחים, וזה שההצלחה עלתה להם לראש. אתה מכיר את זה, אני מניח. זה משהו ששמעת עליך? זה משהו שאתה יכול לראות? או ש... אני יודע על עצמי, אגב, שאני יכול ממש לסמן נקודות בחיים על... שלי, כאילו שאני כאילו נפלתי שם. אז הנה, סימנתי לך אחת, באיירונמן הראשון, כן. בדיוק. וזה היה אחלה שיעור. אז הנה, אנחנו חוזרים לזה שיעור רגע. שיעור בצניעות. זה שיעור בצניעות, אתה יודע, אני לא בטוח, אני לא חושב שאומרים את זה עליי, אבל אתה יודע, you don't know. כי בסוף, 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 אתה משתדל להישאר צנוע ולהבין שאתה מנסה לעשות טוב בכל הכלים, ויש דברים שהם יותר גדולים ממך, וזה בסדר. ואת השיעור הזה למדתי מספיק מוקדם כדי ללמוד ממנו ולהתקדם עם זה. אז אני חושב ש... אנחנו מכירים את האנשים האלה, אנחנו מכירים את התופעה הזאת. אני שמח לא להיות שם. אתה יודע, לפני בערך שנתיים, הייתי בהשקה ציבורית מאוד מאוד מעניינת של המרכז הישראלי להתמכרויות. שהקים חבר שלי שהוא איש עסקים, בריטי במקור, היום בישראל. ערב מאוד מרשים. ערב גאלה. ואחרי כל הברכות והנאומים וקטע נגינה, עלה לבמה מישהו שנראה כמוני כמוך, עם בלייזר וחולצה שחורה ומדונה, ואומר, את רובכם אתם מכירים, אני מכיר, חלקכם גם מכירים אותי. אני אקצר לך את הסיפור, כי זו הרצאה של איזה 25 דקות. המנהל מאוד מאוד בכיר, שפעם מישהו הזמין אותו לאיזה מקום, והוא... טעם, ניסה סמים, ונפל והתרסק עם זה. ברמה כזאת שאיבד את המשרה, אלפי עובדים. וואלה. איבד את המשפחה, איבד את עצמו בעיקר, נהיה ג'אנקי הכי נמוך שיש, החליט לסיים את חייו. צ'אנס אחרון הוא הלך לאיזושהי, לפני זה הוא הלך לאיזושהי קבוצת גמילה. אמר, מה? כל האנשים פה זה לא מהמיליה שלי. פה כן, על הראש. זה לא מהמיליה שלי. אחרי פעם אחת הוא ברח משם, מספר את הסיפור שלו, כן, בלי, כן. אני לא... ואני לא מבידע. וכשהוא כבר איבד הכל, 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 הוא אמר, אני אנסה עוד פעם, וניסה עוד פעם ממקום הרבה יותר צנוע. ובקבוצה שהיו בה אסירים שוחרים, וכל מיני מחורים אחרים, לא כולם מנכלים של, של ארגונים מאוד גדולים, והצליח. והוא כבר לא מעט שנים כן, נקי. נקי, אבל הוא אמר את הדבר הבא, הוא אמר שלקח אותו אחד הוותיקים בקבוצה כמנטור שלו, ואמר לו, תראה, בשביל שתצליח להישאר נקי, אתה צריך לעשות כמה דברים. אחד, כל יום לדעת שאתה מכור בפוטנציה, לא הבנתי, 2, 3, 4, והדבר החמישי שהוא אומר לו, תזכור תמיד שיש משהו שהוא חזק ממך. שיש משהו שהוא גדול ממך. וזה הביא אותך לקצת צניעות וענווה. אז מכל הסיפור הזה, זה מה שלקחתי. כן. אז זה אולי התשובה הגדולה, ארוכה לשאלה של הצלחה עלתה על הראש. כן, צריך להשתדל להיות ענבים. ענווה היא כלי מצוין להתנהלות נכונה. אוקיי, זה מעניין. בוא תגיד על זה רגע עוד משהו. תראה, ענווה היא היכולת שלך להבין שלא הכל תלוי בך. וכשאתה מבין את זה, אתה לדעתי פועל יותר נכון. אתה לא... לא כל דבר שקורה הוא שלך או בגללך. אתה יכול להתנהל ביותר תכון, הייתי אומר. אני חושב שיש משהו במקום הזה, במקום ההפוך של זה, שזה... מאוד מצמצם, כי אם אתה חושב הפוך מהכיוון הזה של לא הכל תלוי בי לזה, אז פתאום זה כאילו הופך להיות איזה סוג של גם אחריות מאוד מאוד גדולה, וגם רצון להוכיח מאוד מאוד גדול,
והחיים, כאילו, אתה יודע, החיים מזמנים לנו הפתעות וסתירות, כאילו, שאנחנו, כמה שלא נתכנן וכמה שלא, אתה יודע, אתה לא יכול לצפות את זה. כמו כן. הפתגם המפורסם ביידיש, האדם מתכנן ואלוהים צוחק. לגמרי, לגמרי, כן. אז כן, אני חושב שיש בזה משהו מאוד, מאוד בריא, רגע, לזכור את הדבר הזה ש... ואתה יודע, זה גם עניין של בגרות וניסיון, בסופו של דבר. נכון. אני אסתם כתשע, אנחנו צעירים את זה פחות, אנחנו עוד לא מבינים את זה כל כך. אנחנו לא מבינים את זה, ובסדר. כן, ניסיון. שזה התבגרנו והתנסינו. ניסיון לשחק, כן, ניסיון לשחק לגמרי. להיות בצמרת זה גם להיות בודד. זה אומר, כאילו, עניין של החל מאחריות, שהיא בסוף אתה, יש מלא אנשים ומלא זה, בסוף אבל יש את הבן אדם שהאחריות יושבת אצלו, וההחלטות הכבדות והמשמעויות הכבדות וכל הדבר הזה. איך אתה מרגיש במקום הזה? תראה, זה על הנייר זה נכון, בסדר? אבל השאלה מה אתה עושה עם זה בסוף. איך אתה מתמודד עם זה? אז אני מתמודד עם זה בכמה צורות. אחת, אני מרבה להתייעץ עם צוות ההנהלה שלי. כולם נבחרו על ידי לא רק מצוינים ומקצוענים, אלא גם בגלל, בזכות, הווייב שלהם והאנרגיה שלהם וההתאמה שלהם לארגון ואחד לשני. זה כלי ממש טוב, ודבר השני זה שאני לפעמים עובד עם קואוצ'ר, שאני מפרק איתו לפעמים כל מיני סוגיות מקצועיות, אגב, גם אישיות. כן, אז זה הרי תמיד קשור. אני המון פעמים שעבדתי עם חבר'ה גם בכירים, כאילו מדברים איתך על איזשהו עניין עסקי, אבל בסוף, בסוף, בסוף זה חוזר לעניינים אישיים, וענייני זוגיות ואינטימיות אולי, וכל מיני דברים אחרים. בסוף הכל קשור להכל, וזה שוב הולך למקום של הענווה. כלומר, אם אתה יודע שיש לך מה ללמוד, אם אתה יודע שיש לך, שאתה יכול להתייעץ ולפרק דברים עם מישהו, אני חושב שזה כלי טוב. אז כן, נכון, בסוף אתה אחראי לכל ההחלטות, וכל האחריות היא עליך, וזהו, שאלה מה אתה עושה עם זה. ואלה הכלים שלי שעוזרים. היום, נגיד, התחושת סיפוק שאתה מגיע לאיזשהו הישג כזה או אחר, האם זה אותו דבר כמו בעבר? זאת אומרת, האם... נניח שבתחילת הדרך, כשאנחנו מגיעים להישגים כאלה ואחרים, אז יש איזושהי תחושה מסוימת. היום, אחרי שאתה כבר מנוסה ועשית כבר דבר או שניים, האם זה עדיין פוגש אותך באותו מקום? ממש, זה השתנה? כן, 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 ממש. כן? זה עדיין מרגש באותה צורה? אני עדיין מתלהב, כן. אני עדיין מתלהב, אני עדיין, אולי אפילו יותר. כי אתה עושה דברים יותר גדולים. אוקיי, אימפקט יותר משמעותי. עם יותר משמעות, עם יותר אימפקט. כן. עם השפעה על חיים של יותר אנשים, עם לעזור ל... אז כן. אתה חוגג את ההצלחות שלך? חוגג בפנים. כן? חוגג, לא משהו, אתה לא, אין איזה משהו שאתה, איזה טקס או משהו שאתה עושה עם עצמך? לא, לא, אין לי, אני לא דופק על העת ולא יורק עם חתול שחור, לא. לא, אבל כאילו, אבל רגע, כאילו, יש גם את המקום הזה של רגע, אתה יודע, רגע לספוג את זה, להכיל את זה, רגע לתת את המקום, להתרווח במקום הזה של הסקר. ביני לביני, לקו החצי, כן, אבל באמת, לא מתלהב פחות, ממש לא, זה... לא. עוד נקודה שמעניין אותי זה עניין של חוסר ביטחון. כי יש תמיד את התפיסה הזאת שאנשים שאנחנו רואים אותם, שומעים אותם שהגיעו לתוצאות, אז כאילו שאתה יודע שאין להם עניינים של חוסר ביטחון, או של עושים מנה שאלה לפעמים בפנים, וזה, איפה אתה מול הדבר הזה? אתה רוצה את התשובה הגנרית? לא, אני רוצה את התשובה האמיתית. תראה, אז אני חוזר רגע לענווה, כי הענווה היא אחותה התאומה, או הצד השני של המטבע של ביטחון. והיכולת שלך להיות בענווה, זה היכולת שלך להיות בביטחון בעצם, להבין שזה בסדר, שאתה יכול לעשות דברים בענווה, כי אתה בא בתוך עצמך. זה נכון של הרבה מאוד מנהלים, הרי שמראים החוץ הסוג כזה או אחר של התנהלות, היא באה מביטחון או חוסר ביטחון, אבל כן. אני חושב שזה גם דבר שנבנה עם הגיל והניסיון. ככל שיש לך ניסיון ואתה מתבגר, אז א', התמודדת עם, הרבה, כן. עם יותר דברים, וכבר לא הרבה דברים יכולים... החבת את היכולת שלך. החבת את היכולות שלך, ולא הרבה דברים יכולים להפתיע אותך.
ודבר שני, אני חוזר רגע לחלק שלנו בשיחה על טעות, אתה גם מבין אפשר לטעות. לא שאפשר לטעות, אני לא אוהב לטעות. אף אחד לא אוהב, אבל, כן. אבל שזה אפשרות, אבל שזה אפשרות שיכולה לקרות. שיכול לקרות, והנה תראה, העולם עוד עומד. כן. אז אני חושב שזה הסיפור של, זה הסיפור של ביטחון, וגם ככל שאתה בסוף תבוא מוכן, תלמד את החומר, תהיה זה, יהיה לך ביטחון. אוקיי. יש עוד משהו שהיית רוצה לחוות בחיים שעדיין לא חייב איתה? יש איזה שהם מטרות שאתה עוד ככה מסומנות לך שאתה... אני מת לטייל באיראן. באיראן? למה דווקא איראן? כי זה נראה לי, כי זה מקום עם היסטוריה לא פחות מעניינת מישראל, אבל שאין לך שום דרך, אין לך שום דרך להגיע אליו. אבל זה באמת פנטזיה. אז מה מעניין? הבלתי מושגות של זה? לא, זה פשוט מעניין. אוקיי. יש עוד דברים שאני רוצה לעשות, יש עוד המון דברים שאני רוצה לעשות. אני אולי לא יודע להגיד לך אותם כרגע, אבל חיים לא נגמרים בגיל 56. גם בעולם של ספורט, גם בעולם של הגשמה עצמית. אולי יום אחד נעשה קורס במשחק. משחק. כן, יש עוד לא מעט דברים. יש איזה משהו שהוא מספיק חשוב לך, שעבורו היית מוכן לוותר על הדברים שהעסקת? תסביר לי את השאלה. זאת אומרת, אם תיקח רגע את ההישגים שלך ודברים שעסקת לאורך השנים, והיית אומר, אוקיי, כל זה, מבחינתי, אני מוכן לוותר על זה בשביל זה. לא. אין זה משהו כזה. לא. מה זה חופש בשבילך? חופש, שאלה, וואי, שאלה מצוינת. זה ההרגשה שאתה יכול זה הרגשה שאתה יכול להיות עצמך בלי restrictions. להיות מחובר לעצמך בדיוק ברגע הזה, באותו הרגע. זה בעיניי החופש האולטימטיבי. ואם אתה ככה מסתכל על עצמך בהקשר הזה, איפה אתה, עד כמה אתה, עד כמה אתה מרגיש שאתה שם? זה, קודם כל היום, ב-SFI, זה סיפור, זה קטע מעניין, כי עולם האימפקט בישראל הוא מאוד מאוד צעיר, ואין פה קונבנציות של שוק. אז למעשה, כמעט מה שתמציא זה מה שיהיה, וזה חופש. זה סוג מסוים של חופש. פר ההגדרה שנתנו לזה לפני דקה. אז אני חושב שבמקום הזה אני די שם. אתה יודע, ככל שהשוק גדל ומתפתח, פתאום נהיה לו סטרקצ'ר, ונהיה לו מבנה, ואז כבר מתחילים יותר כל מיני... אתה מסתכל על אחרים, על המתחרים, ועל הרגולטורים, ועל זה, זה כבר פחות. אבל גם ברמה האישית, בואו רגע נחזור לתחילה, תחילה, תחילה, את השיחה הנעימה שלנו, מוזיקה. מוזיקה. מוזיקה זה חופש, מאפשרת לך חופש לנקות, ולהיות ברגע. אני חושב להיות נוכח בכאן ועכשיו של עצמך, זה באמת סוג של חופש. וכמה שאפשר להגיע לזה, זה לא משנה מה הדרך גם. כן. אחד יגיע לזה מספורט, והשני ממוזיקה, והשלישי מעבודה, ורביעי ממשפחה, והחמישי ממשהו אחר, כן. הרבה פעמים, לכולנו קודם כל, יש את הפרסונה, זה הדמות החיצונית הזאת שאנחנו מציגים לעולם, ואני חושב שהרבה פעמים במקרים, דווקא של אנשים שהם מאוד יותר מוכרים או יותר כאילו שהם רואים אותם, אז הפרסונה הזאת היא גם יותר חזקה. ומעניין אותי כאילו עד כמה אתה מרגיש מול הפרסונה שלך, זאת אומרת, עד כמה היא קרובה למי שאתה, עד כמה היא רחוקה ממי שאתה. זה אבולוציה. אני חושב כשהייתי יותר צעיר היא הייתה יותר רחוקה. יותר רחוקה. דווקא יותר רחוקה. כאילו פחות אתה.
כן, היה לך את הקליפה ואת התוך. כן. ולא תמיד היו... בהלימה. בסוף זה בהלימה, אבל הם לא הוצגו ביחד. אוקיי, אוקיי. אתה לא יכול להיות מה שאתה... בסוף אתה לא יכול להיות מי שאתה לא. כן. לא, אבל אתה יכול, אתה יודע, אפשר להציג כל מיני דברים. כן, כן. ואני חושב שככל ש... אם בחלוף השנים יש הלימה... יש הלימה הרבה הרבה יותר גדולה בין הדמות החיצונית לתוך הפנימי. היום זה די קרוב, סך הכל. שוב, אתה יודע, כמנהל, אתה לא תמיד נגיש לכולם, וזה מייצר איזושהי דמות. בסדר, זה מגבלות התפקיד, מה שנקרא. אבל אני חושב שבסוף, תוכי כברי, זה די קרוב, כן. היום זה די קרוב. מה ממלא אותך? אגב, זה באמת דרך שאתה עובר עם עצמך. כן, זה התפתחות. זה ממש, זה צמיחה שאתה עובר עם עצמך, ואתה מבין שהכל בסדר. אתה יכול להיות. אני חושב שככל שאתה יותר, שהמרחק קרוב יותר, ככל שיש פחות פער ביניהם, אז באמת זה המקום ש... אני יודע שוב מעצמי, אני יכול לדבר, שזה המקומות שבהם אני מרשה לעצמי הרבה יותר להיות אני. הרבה יותר בחופש עם מי שאני, והרבה יותר בלהביע את מי שאני וכו', ופחות מושפע ממה יחשבו או יגידו על הדבר הזה. וזה שוב הולך למקום של ניסיון, ותכון עצמי, וכן. מה ממלא אותך? מה מעניק לך אנרגיה? מוזיקה, אני מבין. כן, סוג של... אני חושב ש... חדשנות, יצירתיות, להצליח לעשות משהו חדש, שאף אחד לא עשה קודם, זה ממלא מאוד. משפחה ממלאת מאוד, בכל הצורות, בכל הצורות שלה. זה, כן, זה ה... אתה יודע, להצליח לעמוד במטרות שלך. כן. אפילו, אתה יודע, אפילו דברים פשוטים כמו להצליח בדיאטה. זה דברים שממלאים אותך. כל אחד יש לו את האורך חיים הרלוונטי שלו. יש כאלה שממלאים אותך לחמש דקות, ויש כאלה שממלאים אותך לחמש שנים. כן. אבל בגדול, כן, זה הדברים שממלאים. יש איזה מישהו בחיים שלך, איזשהו אדם שהוא, אתה מסתכל עליו, אתה אומר, הוא אחד האנשים שהכי השפיעו עליי? אני חושב שיש אחד מהם, זה אבא שלי, שהיה מאוד בכיר באוצר הרבה מאוד שנים. הנה החיבור. עם אישיות מאוד לבבית, ומאוד מכילה, והיה תפקידי מפתח מאוד מאוד בכירים, שחלקם היו לא פשוטים. הוא הקים את רשות המיסים בישראל. ולהיות זה שאחראי על מיסים במדינת ישראל, זה לא הג'וב הכי פופולרי, זה לא האדם הכי אהוב, הכי אהוב, ותמיד עושה את זה בנועם הליכות ובחוש הומור, ותמיד הוא יצא מזה בדרך הזאת. השני זה מנהל שהיה לי דווקא בסוכנות, שהיה לנו קשר מאוד מאוד טוב, ואני עד היום זוכר הרבה דברים, הרבה משפטים שהוא אמר, הרבה תובנות קטנות כאלה ש... כן, אז אני חושב ששני אנשים. הוא היה מרוצה אבא שלך שהתחלת לעבוד במשרד האוצר? מאוד, מה זאת אומרת? סימן וי גדול. סימן וי גדול, כן. הכל היה חלק מהמאסטר פלן שלו. וכשעזבת, איך הוא קיבל את זה? כשעזבתי, הוא כבר לא היה בחיים. לא היה בחיים? הוא נפטר בגיל 70. צעיר. אני חושב על זה היום שאני בן 56, נראה לי מה זה צעיר. צעיר. מאוד. גם הוא עזב, הוא לא סיים באוצר. אוקיי, לא סיים באוצר.
מה אתה חושב שילדים שלך לומדים ממך? אני הרבה פעמים, אם תשאל אותם, אז הם יגידו לך, אבא תמיד היה חופר לנו עם המשפט שאומר, אם אתה רוצה שיקרה לך משהו, אל תחכה שהוא יקרה, תגרום לו לקרות. If you want something, go get it. אז אני מקווה ש... אני יודע שזה ערך שהם למדו בבית. אתה יודע, הם ראו תמיד מישהו שחרוץ, עובד קשה ומשתדל להצליח, וזה ערכים, והחלק המשפחתי של ביחדנס. אני חושב שזה דברים... טוב. בסדר שמשהו חדש, אתה הראשון שאני מנסה את זה איתו. בוא ננסה. אתה רוצה אי ודאות וזה, אז הנה. וזה, יש לך הזדמנות להמציא שאלה למרואיין שיהיה אחריך. וואו, נהדר. נכון? שאלת פעם את השאלה, מה היית עושה אחרת בחיים? לפעמים אני שואל, בהקשר של אם הייתי יכול להחזיר אותך לאיזושהי, כאילו היית יכול לחזור נקודה אחרת, אז, אבל לא בדיוק כמו שאתה מציג את זה, מה היית עושה אחרת? כן. אוקיי. מה היית משנה, ואל תזרוק את זה עכשיו עליי. אבל דיברנו, אולי היית שחקן, לא? או די-ג'יי. שאלה שאני אוהב לשאול ב... שאלה שאני אוהב לשאול ברענות עבודה, אגב, אני לפעמים שואל אנשים, כמה אחים יש לך, ומה הסדר שלך, ומה התפקיד שלך היה במשפחה, באחים. אתה יודע, יש אחד שהוא המארגן, אחד שהוא מבוגר חיי, אחד שהוא הליצן, אחד שהוא הדואג להורים. מהתשובות האלה, תשובות מאוד מעניינות. אתה יכול לקבל שם תשובות מאוד מעניינות. טוב, יש משהו שהייתי צריך לשאול אותך שלא שאלתי? תשאל מה שאתה רוצה. בסוף, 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 כתבת לי שאלה, הנה שאלה שכתבת ולא שאלת. אוקיי, יאללה, תן. מהו המסר המרכזי שהיית רוצה שיעבור למאזינים בפודקאסט? אבל דיברנו על זה. דיברנו על זה? דיברנו על אי ודאות. לא, כן, בסדר, זה אחד מהם, אבל אני חושב ש... אני חושב ש... שבניהול, לפחות בעיניי, הסיפור הערכי, גם על זה דיברנו, הערכי הוא מאוד מאוד חשוב. אנשים בעולם של היום, יותר מאשר ever before, מתחברים לערכים. וכמנהל או כמנהיג, גם אתה לא מוגדר כמנהל, להדגיש את הצד הערכי של מה שעושים, וזה לא משנה אם אתה עובד ב-SFI או בהוט, או ברמי לוי, או, או כל מקום אחר. יש מקומות קצת יותר קשה לזקק את זה, אבל להדגיש את המניע הערכי של למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, ולמה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים בצורה שאנחנו בוחרים לעשות, אני חושב שזה מניע אנשים יותר מכל, זה מניע מאוד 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 חזק. זה מניע אותי, זה מניע מנהלים, זה מניע עובדים. אני חושב ש... לא יודע איך לקרוא לזה, ניהול מבוסס ערכים. נשמע קצת... שם טוב לספר. שם טוב, כן, שם טוב לספר ניו אייג'י כזה. אבל אני חושב שזה נכון. אני חושב שזה נכון. אני משתדל ליישם את זה אצלנו. על עצמי. כן. יש שאלה שהיית רוצה לשאול אותי? מה התשובה הכי מעניינת שקיבלת... אתה תצטרך לראות גם את השאלה. שקיבלת עד היום לשאלה. לא שואל ממי. תגיד מה הייתה השאלה ומה הייתה התשובה. אז יש לי בהכנה, יש לי, יש שאלה של אם יש איזשהו משהו שלא הרבה אנשים יודעים עליך, משהו כזה. אז התשובה אני חושב הכי משעשעת שלא ציפיתי, אוקיי, הייתה, זה היה בפודקאסט השני בעושים שינוי, זה היה אייל דסות ספריר, זה אחד החבר'ה שהיו בהיי פייב, אתה זוכר את הלהקת בנים, ואז התשובה שלו הייתה, זה שהוא עשה אודישנים לסרט פורנו.
אז ככה גם פתחנו את הרעיון, התחלנו את השאלה הראשונה ברעיון, דיברנו על זה. רגע, הוא עבר באודישן? לא. לא המשיך משם. אכן תשובה ביזרית. נכון, זה איך הדבר שככה היו הכי מעניינים, משעשעים. טוב, ירון, היה לי קודם כל המון כיף, מאוד כיף. אני חושב שהיה כאן הרבה גם ערך בשיחה, אז תודה שבאת. נגיד לכם, למי שמאזין לנו כאן, זה שאחד, אם נהניתם והפקתם ערך, ואני מאמין שכן, אז אחד, שתפו את הפרק הזה שעוד אנשים יוכלו לחשף אליו. ושתיים, בואו תפרגנו לנו, כנסו לאפליקציה שאתם מאזינים מדרכה, זה, לא יודע אם זה גוגל, ספוטיפיי, אפל, מה שזה לא יהיה, ותנו לנו שם בכוכבים, ואני מאוד מקווה שרווחנו לפחות 5 כוכבים מכם. המון תודה, ירון. תודה רבה. בהצלחה בפודקאסט החדש. תודה רבה. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאד, יוטיוב או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. ואם אהבתם את הפרק הזה, אני מזמין אתכם לשתף אותו עם אחרים שיוכלו גם הם להפיק ממנו ערך משמעותי. אתם מוזמנים לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים או כל הערה והערה אחרת שיש לכם. מוזמנים לשלוח אליי ישירות למייל feedback@aranstern.co.il או בפייסבוק שלי, facebook.com/aran.stern. וכמה מילים אחרונות. לאורך השנים עבדתי עם ופגשתי הרבה מנכלים ואנשי עסקים בכירים, וראיתי שאצל רבים מהם יש סוג של דיסוננס בין ההצלחה שלהם בקריירה ובעסק ובין החיים האישיים. ולמרות שבעסקים הם פרצו הרבה מאוד תקרות זכוכית, בחיים האישיים הם מרגישים שנתקלים בתקרת זכוכית. אם זה ביחסים, באינטימיות, מול הילדים, בתחושת מיצוי, חוסר סיפוק וכדומה. ובעיקר, תקרת הזכוכית שלהם היא מול עצמם. התמודדות עם פחדים, עם רגשות מורכבים, תשוקות לא ממומשות או חוסר בהירות לגבי הדבר הבא שלהם. אז אם אתם מרגישים בודדים שם בצמרת ורוצים מישהו לחלוק, לשתף, לקרפל פרספקטיבה או להתייעץ איתו, אני מזמין אתכם לכתוב אליי באופן אישי למייל feedback@aranstern.co.il. זה מגיע אליי ישירות, feedback@aranstern.co.il. אני אירן שטרן, שמח שהאזנתם ונשתמע בפרק הבא.